זאת המשוואה שהולכת לרדוף אותנו בחודשים הקרובים, תתכוננו. מצד אחד, כמה שיותר להקטין ולגמד את מה שקרה. חמגשיות. לדבר על החמגשית, על כוס התה, אפילו לא עם שתיים סוכר, תה פושר. כוס התה שהוגשה לאבי הצדיק בין ה-97. אז הם יעברו לחלק השני. ההפחדה וההגזמה המטורפת, השמאל יחלק את ירושלים. ערפאת יצא מהקבר. מדינה פלסטינית בפאתי כפר סבא. אני נופל, הימין נופל. הם רוצים להפיל אותנו, את כולנו, את הליכוד. מי היה מאמין?